3 קולות לקפון, 3 קולות לבשפקין, 2 קולות לשרון. אנחנו בשוויון בין קפון לבשפקין. בשפקין 4 קולות לבשפקין, 3 קולות לקפון, 2 קולות לשרון. שימו לב, נותר עוד קול אחד. במידה ויהיה כאן שוויון, הצופים בבית הם אלה שיכריעו מי יהיה השורד האחרון, בשפקין או קפון. חבר'ה המושבעים, שמרו על שקט. תודה רבה, זהו רגע מאוד מאוד מותח. שיאה של העונה. נותר פתק אחד אחרון. השורד האחרון של הישרדות אוהדים נגד שורדים, בשפקין! גבירותיי ורבותיי, השורד האחרון, בשפקין! בשפקין, תרשה לי. תראה איך האלפים כאן מריעים לך. בשפקין זה ללא ספק הערב שלך, יקירי. איך ההרגשה? תגיד להם משהו. אני אוהב אתכם, אתם לא יודעים כמה שאני אוהב אתכם, אתם מטורפים. אתם גדולים מהחיים.